כבר פורחים נרקיסים בשמורות הטבע. בלב הסביבה התעשייתית הזו עובר נחל הקישון. שנים היה מוזנח ושימש לניקוז השפכים של התעשיות הסובבות אותו. אבל לא עוד, משהו קורה. אנשים מגיעים לפארק ונהנים ממנו. חשוב לנו שאנשים שגרים פה בחיפה ובקריות ובכלל בסביבה יכירו מה נמצא ליד הבית שלהם. יש פה נחל יפהפה ויש פה טבע מדהים. מאמצי השיקום נושאים פרי. צמחים, שיחים ופרחים פורחים ומאתרים אותו. עופות למיניהן חוזרים לקנן ולחיות על גדותיו. מרחבי דשא ירוקים, שחכות מוצלות, מסתרעים לאורכו של הפארק. כן. האם כולם יכולים ליהנות מפינת חמד זו? מסתבר שלא. לא ליקויי הראייה וכבדי השמיעה, ולא המונעים על כיסאות גלגלים. צדק חברתי זה לא רק האוהלים בשדרות רוטשילד, צדק חברתי זה לתת 20% מכלל תושבי האזור הזה להשתמש וליהנות מנחל הקישון. חוק הנגישות שמחייב גם תקנת הנגשת שטחים פתוחים ופארקים, תחייב את עיריית חיפה להשקיע ולהנגיש את פארק הקישון, כמו כל מקום אחר. תחנה ראשונה. לפני כשנה הצטרפנו לאירוע שיתוף הציבור עם רשות נחל קישון, לדון בדרכים להנגשת הפארק לאנשים עם צרכים מיוחדים. הוא משרד שיש בו גם אדריכלים וגם אדריכלי נוף, ואנחנו מתעסקים בתכנון של הפארק הזה. איפה אנחנו נמצאים? אז באמת כמו שיוסי אמר, הנחל הזה הוא מאוד ארוך, 70 קילומטר, אנחנו מתייחסים למורד שלו, במקום שהוא נשפך לים. בעצם אם היינו רואים את התצלום אוויר הזה קצת הלאה, קצת בהמשך הנחל נשפך אל הים, יש פה את המעגל. הוא נקודה של ריאה ירוקה, כל הדבר הגדול הזה של תעשייה, של מחסנים, של עורף נמל, כל הירוק הזה זה בעצם הגדרה של פארק. ולמה אני מראה את זה? כדי להבהיר שגם מבחינה תכנונית ברמה העירונית, חיפה רואה בשטח הזה פארק. וכשאנחנו אחר כך נתחלק לקבוצות עבודה, אנחנו לא יודע מה המרחב, כי אנחנו בעיקר נסתכל על תוכניות ומקום שעוסק בתחום, וכמו שאנחנו עוסקים בסביבה וטבע, אתם עוסקים בבעלי צרכים מיוחדים, יחד לבדוק את הסוגיה הזאת בהקשר של איזה פעילויות מתאימות, איזה צרכים כדאי לנו לפתח כדי לאפשר לציבור רחב ככל האפשר ליהנות ממה שהפארק הזה יכול להציג. בואו נתחיל מזה, צריכה להיות נגישות. כל שבוע יש שם פעילות. צריכה להיות נגישות למעגן, לאזור הזה, של כניסה לפארק עצמו. פעילות זה לא רק כיסא גלגלים, יכול להיות חרשות ועיוורון. צריכים קצת לדעת תיאוריה בנושא הזה, כדי לדעת איך הם ניגשים בכלל להכין את השטח. להעסיק איש מקצוע, איש מטוס ברמה מסוימת. נחל קישון גרפם, נחל קדונים, נחל קישון. מן המאבק הקדום של ישראל אויביו על גדות הקישון, כיום המאבק הוא על חייו של הנחל והמערכת האקולוגית סביבו. אבל אנחנו כאן בגלל המאבק על הנגישות לנחל. מה קרה מאז שאנחנו היינו כמעט שנה, פחות קצת משנה, בכנס הראשוני שפתחו את הפארק הקישון, נגישות לפארק הקישון. האם חלו שינויים או מה נעשה מאז? בכלל לא עלה לפסים מבצעיים על מנת שבכלל ידונו ברישוי עסקים ובתופס 4 או בפרטים הללו. זה אנחנו בכלל לא נמצאים שם. מה עוד שאני הבנתי שהחוק נכנס לתוקף. החוק כבר בתוקף. כן. ניתנה ערכה לרשויות ורשות שנערכת בהתאם,
לא תפחד מהמועד הזה להחלת חוק הנגישות. האם חל איזשהו שיפור בנגישות של אנשים בעלי צרכים מיוחדים בביקור בפארק? הפארק במקורי לא היה פארק. כאשר הקימו את הפארק, זה פארק כמו שאת רואה עם השבילים שאפשר לנסוע בהם עם כיסאות גלגלים, אבל עוד מתוכנן גם לפלס אותו ולסלול אותו עם אספלט עוד בהמשך. יש עוד תוכניות להפוך אותו לנגיש עוד יותר ממשהו עכשיו. שלי ידני, אז כל אבן מכשילה אותו. אדם עם קביים במכשיר הליכה או מקל תמיכה, כל אבן מפילה אותו. הכל מתמסמס וזה חבל. ובינתיים אנשים עם מוגבלויות לא יכולים ליהנות משחיית חמדה כזאת. וזה חמור בעיניי. אז לא נעשה שום דבר, לכן קיבלנו החלטה נגישות ישראל צפון דרך המעוף החברתי לקיים אירוע אפנינג נגישות חד פעמי ליום אחד. ולשם כך נעשה סימון מקומות חנייה לנכים זמני, נעשה סימון בכתב ברייל ועמדות מישוש ללקויי ראייה ועיוורים. דיווי חד פעמי לאותו יום של מתורגמן בשפת הסימנים לאנשים לקויי שמיעה וחרשים. אחר מכן כל אמצעי ההנגשה הללו קופלו, הופסקו, והפארק חזר להיות לא נגיש כפי שהוא היה קודם לכן. העירייה לא סייעה להם בנושא הזה, הם המחישו מה משמעות ההנגשה לפארק הזה ולציבור הרחב. ניתן היה לראות אנשים עם מוגבלויות באחוז רב מהצפוי הגיעו לכבד את הפארק וליהנות ממנו. משמע, יש דרישה ויש ביקוש לכזאת הנגשה, אז למה לא לעשות אותה קבע? לא הצלחנו להשיג תגובה מהעירייה בטלפון, אז נצטט מהכתבה של ידיעות המפרץ, וכך נמסר. אנו מייחסים חשיבות רבה לנושא ההנגשה, ובהמשך, העירייה נמצאת בעיצומה של תוכנית הנגשה רחבת היקף, שביצועה מוערך ב1.5 מיליארד שקל ועוד. אז אני מאוד אשמח שהפארק הזה ימשיך לחיות ולגדול, אבל מבחינתי הוא יהיה מחוץ לתחום אם הוא לא יהיה נגיש. באוגוסט האחרון התקיים אירוע שיתוף הציבור מספר 2 והוחלט. נציגי האשכול יהיו חברים בוועדה המתכננת ויעקבו אחר ביצוע תהליך ההנגשה. עוד הוחלט על הכשרת מתנדבים מקרב בעלי הצרכים המיוחדים, להדריך קבוצות הבאות לפעילויות ולסיורים של החברה להגנת הטבע ברחבי הפארק. אני חייבת לשבח כאן את רשות נחל הקישון, למרות שזה ארגון דל משאבים, הרצון שם הוא אדיר, אבל אם היא לא תקבל סיוע מעיריית חיפה, שום דבר לא יוכל לצאת. המאמצים המשותפים יישאו פרי, כך אני מקווה. נרקיסים בשמורות הטבע